למעגל שלה. הבחורה הזאת, אני לא זוכר את הביא החיוך המדהים הזה, פרוס להרבונים. זה חיוך שהוא מדבק, זה חיוך שהוא כל כך קורא אנרגיה, אושר, אהבה וכל כך עונג, זה פשוט בלתי נאמן. אי אפשר להסתכל עליה ולהיות עצובים, אי אפשר לרקוד איתה ולהיות מנוכלים. הבחורה הזאת זה פשוט אושר אלוהים. חברים, בואו נחזיר המון המון תודה על הכל. בואו נעשה המון המון שמח לסתיו. אלון, חרגת. Oh, yeah.